מצליחה להסתכל על הרצון לפני שרצית. כאילו, אחרי שאני כבר רוצה את זה, אז זה טוב וזה רע. אבל אם את שואלת, רגע, ומה היה לפני שרציתי את זה? כאילו, מאיפה זה בא? השאלה מאיפה זה בא הרצון, היא מביאה אותך להסתכל על המקום שבו עוד אין את הרצון. ואז את יכולה להגיד, נכון שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אבל זה בא במקום שזה לא משנה. את הבנת? אוקיי. בערך הבנת? בערך הבנת. מה הבנת בערך? רק קשה להסביר את זה. בערך, בערך. שהתודעה שלך להגיע רק אחרי שבדקתי כאילו את הרצון, שזה בא אחרי התודעה כאילו. אוקיי. אוקיי, שאם אני לא רוצה להיות חולה, אז כאילו רק אז אני מתחילה להבין את הלמה. ופה נעצרתי עם הרבה. עוד פעם. בן אדם... שאלת אותי אם אני רוצה להיות חולה או לא רוצה להיות חולה, אז אמרתי לך אני לא רוצה להיות חולה. שהיית בת יום. שנולדת איך שנולדת, מיד, ביום הראשון. הייתה לך עדפה אם יבגדו בחולו. זכור לך משהו שפחד על מגידה. יפה. עכשיו, זה פחד שהתגבש עם הזמן, נכון? יפה. מה שאני מנסה לומר, זה תנסי לראות איך התפתח אצלי הרצון לא לרצות שיפגעו בי. יודעת. איפה הוא... לא. כי פגעו בך. אוקיי. כן, אבל למה מלכתחילה בכלל לא רציתי... למה אתה... יש סיפור מלפני זה. יש לי שאלה, את רוצה שיפגעו בך? לא. למה לא? זה לא נעים. למה זה לא נעים? כי זה פוגע. אז מה? תשובה אם זה דוגמת השאלה? לא, לא, אז תקשיבי. אז אין לזה פתרון? לא. שאלת למה אני לא רוצה. יפה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. שהיית בת יום. אם הוא יורקים עליך, זה מפריע לך? לא. באיזה גיל זה התחיל להפריע לך? תראה, אני פעם תחליטה. אתה מודע, ואתה איזה גיל, ואתה מלך. לא, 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 מבחינתך, תקשיבי. מבחינתי זה התחיל אצלי מבית. גיל, גיל. גיל 12. 12, יפה. עד גיל 12, מי יורקים עלייך, לא אכפת לך? מרביצים לך? שורפים אותך? כאילו, מבחינתך? אוקיי, אוקיי, עד גיל 12, אוקיי, גיל 12, סל. מה גרם לכך שבגיל, כאילו, מבחינתך, עד גיל 12 לא אכפת לך שיתשו אותך, בגיל 12 פתאום אכפת לך. נגיד. למה, מה קרה שפתאום אכפת לך? עד גיל 12 לא אכפת, אבל למה פתאום אכפת לך? הייתי בגידה בבית. כן. עזבו, אמא עזבו אותי. ו? זה משם התחיל. ומה קרה? למה את תפלת... גם תדודנית על זה מסוימת. שמה? אני מחשבתית. שמה? את האהבה שלך נתפקו קצת. למה? אבל יכולת להגיד, מה אכפת? איך לי שאלה, אם ילד בגיל שנה, הורים שלו מתגרשים, הוא לא רוצה שיבגדו בו? כאילו, הוא יש לו פחד בגידה? כן. יפה, עד גיל, לא, היית אומרת, כן, דיברנו שלושה ימים. תינוק של לפני שהוא נולד, בדיוק אמא שלו בגדה בו, משהו, סיפור, אכפת לו? לא, הוא לא מודע. יפה, יפה. ואם הוא בן יום, יפה, באיזה גיל התחלת להיות מודעת? בסביבות 12. בן 12? אבל מה גרם לכך שתחליטי שלברות זה? מה שהייתי, מה שהייתי בבית. אבל מי אמר לך שזה רע? יכולת להגיד, הם פסיכים, הם חושבים שזה רע, אני נשארת בעמדה שלי, אומרת שזה לא טוב ולא רע. אז אני מהמקום שלי, מהמקום שלי בתור ילדה, שלא כל כך מבינה מה זה רע וטוב, הרגשתי רע. לא ידעתי שזה רע, הרגשתי רע. את בחרת להרגיש? את בחרת לחוות שזה? לא, אני רוצה לבחור אותך. זאת אומרת, שפתאום נכנסה לי מחשבה שאומרת, זה טוב, זה רע. נכון? אתה לא פתאום נכנסה לי מחשבה. לא משנה, קרה משהו. אתה רואה דברים, אתה... אבל... זה כמו שאני אסוף אותך וזה יהיה לך חם. תקשיב לשנייה. אז אני אשאל אותך למה זה חם לך. תקשיב לשנייה. אני לא מתפקח שאת רואה דברים, השאלה איך את חובה אותם. אני מוכן לקבל את זה שבגיל 12 בגדו וזה מוכן לקבל, נטשו מה שאת רוצה. אבל עדיין, זה לא מחויב המציאות שתחווי את זה כרע. את יכולה להגיד על סתם פסיכים, לא מבינה מה הם רבים. את יכולה להגיד, לא, אוי ואבוי שלא ירדים. אמרתי, זה מתאים, הוא סבבה, ניסיתי להדל את הפינות פה, ניסיתי גם זה... אבל בתוכך הייתה בחווה שקורה משהו רע. כן, כן, אני חייתי עם זה. אני חייתי עם התחושות של אמא שלי. אני נשארתי איתה והיא חפתה את הרע והיא סבגה את זה קצת אליי. יפה, כי היא חינכה אותך שזה רע. כי ראיתי, גדלתי בצל זה. בואי נניח שאמא שלך הייתה חושבת שזה טוב שבגדו בה, או שאומרת שלא אכפת שבגדו. יפה, זה בדיוק מה שאני מנסה לומר. תנסי להבין, עכשיו בוא נחליף מינוחים וזה יסתדר יותר. תנסי להבין שהמחשבה שלך שאת לא רוצה שיבגדו בך, ושאת רוצה... אני גם עוזב את הקשר, רק שהוא לא... זה גם במשך. לא, גם לא תעזבי אותו. שאני מתנתקת מקשר. אי אפשר להתנתק לגמרי. הוא תמיד ילווה אותך.
אל תנסי, הוא תמיד ילווה אותך. אבל תסתכלי שנייה. הרעיון הוא שתביני שהרצון שלך, שאת לא רוצה שיבגדו בך, הוא לא מחויב. אני לא חייבת לרצות שלא יבגדו בי. אני יכולה לרצות שלא יבגדו בי, אבל באותו מידה אני גם יכולה לרצות שיבגדו בי, או אני יכולה שלא יהיה אכפת לי. תראי, בוגדים בי זה עובדה, שולחן עובדה. אני יכולה לרצות את זה שבוגדים בי, אני יכולה לא לרצות את זה שבוגדים בי, אני יכולה שלא אכפת לי, זה שלוש אפשרות, ואני יכולה גם את שלושתם ביחד, בסדר? אבל זה לא שאני חייבת להיות נעולה למחשבה, זאת אומרת, הרצון שלך שלא יבגדו בך, הוא לא מחויב, הוא אפשרי. אני יכולה לפחד מזה, ואני יכולה לא לפחד מזה. איך אני יכולה לפחד מזה? כי אני יכולה לא לרצות את זה בכלל. הדבר שאני לא רוצה שיקרה, אני לא חייבת לא לרצות שהוא יקרה, אני יכולה לא לרצות שהוא יקרה. זה אפשרי שאני לא ארצה שהוא יקרה, אבל זה גם אפשרי שלא יהיה אכפת לי אם הוא קורה, וזה גם אפשרי שאני ארצה כרגע אני לא רוצה שהוא יקרה. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, שההסתכלות הזאת, למה אני לא רוצה שיבגדו בי, אוקיי, ההסתכלות הזאת, אבל השורש הראשון, היא תגרום לך לאבד את השפיות, מה זאת אומרת לאבד את השפיות? כאילו לאבד את זה שאת כל כך פתוחה שאתה רוצה שיבגדו בך, זה יגרום לך להשתחרר מזה, אז תהיי בשווה. ואז מתוך מקום של שווה, עכשיו את יכולה להכיר מישהו ולהגיד אני לא רוצה שהוא יבגוד בי. אבל אז זה כבר בצורה פרופורציונלית. מבינה את הכוונה? כן. תסבירי. אגב, אני אוסיף עוד דבר. עכשיו, וזה עניין של תהליך, זה לא באיזה, עניין של תהליך. ככל שאת יותר חופרת, יותר מתעמקת, אז יותר קל לך לראות את המקום של אני לא חייבת להזדהות עם הרצון הזה, אני יכולה גם לרצות אחרת. זאת אומרת, אם ביום יום, כל דבר שאת רוצה, את אומרת קדוש. רוצה קדוש. אז, אין לזה, אז מה שאני מסביר לך זה מאוד חלש. אבל אם ביום יום, כל דבר שאת רוצה בכל נושא שהוא, למה אני רוצה את זה? מאיפה זה מגיע? סתם רצונות. למה אני רוצה את זה ולא את זה? אם את עושה את התרגולות הזאת ביום יום, זה מכניס אותך למקום שמה שאני רוצה זה לא מחויב, זה רק אפשרי. ואז גם כשאת ממש רוצה שלא יגיע... הרצון שלנו גם בעצם סוג של בחירה, אנחנו בוחרים על ידי זה. במשהו כזה. זה מגיע מהמקום של השווה. כי עכשיו תסבירי... זה מגיע למקום של השווה, הוא חווים זה כבחירה, אבל אם את לא מתחילת שהשווה, לא חווה. חווה לי גם חלקית. חלקית. אני מסביר עוד פעם, תתרגלי טוב טוב. ככל, ככל... עכשיו בכיתה א' פה, כן? אבל... את לא בכיתה א', את בגן טרום חובה. נדבר ליד. אנחנו לומדים... בגנון. בגנון. מה בגנון? בטרום גנון, בסדר? בשש. אני אסביר עוד פעם. הרעיון הוא כזה. ככל שאת יותר שואלת שאלות ביום-יום על רצונות רגילים, למה אני עכשיו רוצה לצאת לסרט? למה אני רוצה לאכול במקום הזה? למה אני לא רוצה שהשכנים ירישו לי? למה אני רוצה זה? שאלות על היום-יום, את בעצם מתחילה להיכנס למקום שממנו מגיעים הרצונות, למקום שבו זה לא באמת משנה אם מציקים ולא מציקים. זה לא באמת משנה אם הוא עושה רעש או לא עושה רעש. זה לא באמת משנה איזה נעליים אני לובשת. זה לא באמת משנה כמה, לא באמת משנה. נכון, זה משנה. זה משנה. נכון, השאלה בעוצמות. אוקיי. השאלה בעוצמות. עכשיו, יש דברים בחיים שלך שאת חושבת שהם משנים, למרות שבתוך תוכך את יודעת שהם לא באמת משנים. תראי, אם עכשיו הייתי אומר לך, תרשמי על נייר את כל הדברים שחשובים לך, היית רושמת, ואם הייתי אומר לך, תדרגי אותם, היית אומרת, אין בעיה, אני יכולה לדרג, זה יותר חשוב, זה פחות חשוב, נכון? כאילו, זה לא שהכל חשוב באותו מידה. הכי חשוב לי שאני לא אמות, הכי חשוב לי שאני לא אסבול, הכי חשוב לי, אבל עדיין יש דרגות. הרעיון הוא שכשאת מתחילה לעשות בדיקה כקו חשיבה, כקונספט, עושה בדיקה, הדברים שאני רוצה, אני רוצה להבין למה אני רוצה אותם. אני לא אומר לך אל תרצי אותם, אני אומר לך תביני למה את רוצה אותם. תסתכלי למה אני רוצה את זה, מאיזה סיבה, אוקיי? זה בסוף יביא אותך למקום שגם הדבר שאת הכי לא רוצה אותו, את תוכלי להגיד רגע, זה לא אכפת לי. נבינה? ואפילו תוכלי להגיד זה טוב. אני מבינה את מה שאתה אומר. זה קו חשיבה. אני מבינה איך באמת הבנתי לשאול שאלות והכל, אבל אתה אומר לי לשאול שאלות, ואז בסוף תגיש, אז גם לא אכפת לך. נכון. אז למה לשאול את השאלות? לא, כדי שתוכלי להגיע למקום, שזה יהיה לך טוב באותו מידה, לשם כך את צריכה להתחיל לשאול שאלות על כל דבר, רק שתראי שזה באמת טוב. אוקיי, אני רוצה לתת לך דוגמה.
כן. דוגמה שזה כן משנה, וזה כן מפריע, וזה כן סתם דוגמה לא קשורה של המסר. יש לי כלב וזה, ומה זה שהוא נובע? הרעש הוא תמיד מפריע לי. למה זה מפריע לי? כי הוא מרעיש לי. אז מה? הוא מפריע לי לישון. אז מה? הנה הנקודה, אז מה? אז לא אכפת לי שאני לא איש, אני לא אישן? כן, הנה, יפה אמרת. הנה, בחורה חכמה, נותן הטיפים לעצמה. הנה, וואלה. יש לך, דרך אגב, אני אתן לך טיפ. אני אתן לך טיפ, יש לך, אני אתן לך טיפ, יש לך קואוצ'רית בבית שלך, כל פעם שאתה אומר, אתה יודע, כל המחשבות שאומרות לך, מה, אני אגיד ככה, זה הקואוצ'ר שלך. כן, תגיד לי ככה. אין, למה לא? מה הבעיה? שאפריע לי לישון, לא אישן. תן לי, לא אישן. מה, לא מתאימה? אני מבינה, נכון, מקובל, למה את לא מקבלת? דרך אגב, גם אני מייקל בבית שמפרד, גם אני לא אקבלת. שאני לא ישן בבית שלי, בפינה שלי, בקורת גג שלי, ואני לא אוכל לישון. למה לא, למה לא? כי אתה נובח. אז לא, זה למה את לא אוכל לישון, אבל מה אכפת לך שאת לא מצליחה לישון? כי הוא מרעיש לי. לא, הוא מרעיש לך, ואז מה? מה אכפת לי שאני רוצה לישון? יפה, למה? ואם לא תשני, מה יקרה? אני עייפה. ואז מה? אז תשארי עוד יותר עייפה, מה יקרה? זה פוגע לי באחת בעבודה. אז יפגע לך בעבודה. אז בוא נמות. נכון. כולם פוגע חולה. נכון. אני גאה לך סוד. אם לא תתאמצי, אם לא תתאמצי, אם לא תתאמצי, בסוף תמותי. גם אם תתאמצי לכרות וגם לא תתאמצי לכרות, בסוף בכל מקרה יפנו אותך. זה בטוח. אם תגיד לי, אני עכשיו לא מתאמצת או ממש מתאמצת, בסוף בכל מקרה מוצאים. בדרך אגב, לא בטוח שתשרדי יותר. כן, אבל זה פתרון סופי, אתה יודע. מה אמרתי לך בהתחלה?